רגע, שנייה. ליאור צהלון תורם 4 דולר, אתגר 15 קילים או 12? 50 דולר, אוקיי. לא הבנתי את האתגר, זה לא 15 קילים או 12 קילים. טוב, אז יאללה. תביאו לי קילים, חבר'ה. האתגר אני צריך לעשות בין 12 ל-15, נגיד את זה ככה, נראה לי. אתה? כן, כן. וואו, אני לא חם. ו-50 דולר, זה הפרס הגדול. 50 דולר, 15 קילים. אני, לא, לא, אנחנו הולכים לטילטט, ברור. זיגן, ראיתם זיגן, היה בדי בילדר. מה, אני לא. באנו, זה היה בדי בילדר מהצד השני. מה? מישהו רשם, באנו, זו בטן בילדר. ואחי, תצחוק, מה זה? איזה משחיר אתה, תצחק טיפה, מה קרה? קצת שמחת חיים, אחי. למה אין לי שמחת חיים אני, מה? כן, מה זה? השמחת חיים שלך בורחת, מה זה? חיבית אותי עכשיו. ממש חיבית אותי, כמו איזה שלט הכי פאוס. מה זה קבאי אחי? קבאי אש. מה? אין פה אף אחד, יש פה סקואד אחד. לא, לא, לא. אחי, בוא נערוק אותם בעיר. נו, אני באמת, אני לא מבין איך אתה מצאת דברים במקום הזה. מצאתי פעם, מה יש לך? רק נחתתי אורי. יש לי פיסטול, יש לי פיסטול. אה, הנה מצאתי פעם. אחי, נו באמת, באמת, איזה בן אדם טיפש, נראה לי הם אפילו לא ביחד. הוא ירה בו, אחרי זה הוא ירה בי, אחרי זה... איזה טמטום, אחי. לא, פול שיט נראה לי. איפה בנוס? הלאה, בנוס מכיר אותי, אחלה גבר. לא, חכי, תקרא לי את זה. הוא לא הצליח. איך כן, יש לך חינם בהתחלה. לא, פעמיים עכשיו. תאר, תביא אירו שוטגן. לא משנה, נו, יש לי פה את זה. בינתיים לא. אנשים, אנשים. איפה הוא? 0 HP, אחי, 0 HP, 0 HP, 0 HP. יורש עליהם, טריארד. לא, איזה טריארד, הוא לא טריארד אפילו, הוא גרוע. אה, נכון, והוא בן אדם אחד, אחי. לא, דרך פרץ. פרצים לאנצ'פד אחי. מה, אתה יודע, זה בנוס, לא הבנתי מי, איך הוא עושה אדיטים. לא הבנתי לראות אותו עושה אדיט. אני יודע את האדיטים. לא, בסדר, מה אתה רוצה? איידן? ניסידיר? כן, גם אתה נראה כמו איידן. הוא דיבר עליך, אבל בסדר, אתה באמת נראה. לא, באמת אתה נראה כמו איידן. אתה נראה כמו איידן. בנוז, אולי תרים אותו כבר. תר, בוא. תר, תר, יש עוד ספלשים, עוד שניים. יש לי, בוא, אני שם... שים עלינו. מה אתה עושה? אין, הוא דפוק, אחי. שים עלינו, שמת עליי? כן, שמת עליי? אה, היית רחוק, אז למה אתה שם? גידל מהשיר. היית רחוק, איזה דברון, אחי. זה עצוב, כן? לא יודע, אני אהבתי מפה. מה זה כולה ספלייש? זה 25... זה... 20. בסדר. מה? לא הבנתי, לא אוהבים איתם או מה? איך אתה הולך? אחי, לא יודע, אני אהיה פה נגד מישהו. לעזור לך? הוא פה טריארד, כן, ואין לי... אין לי בניות. אני בא לך, יש לי סר. מה יש לכם? תורף, חשבתי שלא הבנתי מה קרה פה. אז בוא לפה, תקשיב, שם בבל, אין לי, קח ביג. יש פה אנשים! אנשים. תראה, הכל טוב. תודה בנוס על כל הלוטח שלי. הוא פה. פאק, אני בקושי מצליח לעשות אדיטים והכל. יש לי מישהו מיניז? יש לי ספלאשים, בוא לפה. זרקתי לך אבל ביג, אחי, לא, זרקתי לך ביג בשביל זה. כן, יש לי מיניז. שנשים ספלאשים. לא, שנשים ספלאשים, בוא לפה. לא, אבל יש לי מיניז. אבל זה לא משנה, ספלאשים, לא. תודה רבה. בוא לפה, ליאור, בוא לפה. בוא לה, חוצפן. רגע, אתה יודע איזה שכאילו הולכים לעשות בעדכון הבא? אנשים, יש פה שלושה, ארבע אוברבודים. אני יודע, ראיתי. יש לי אתגר, מה אני אעשה? אני לא אספיק את האתגר, אחי, קיל אחד. תגיע. איזה תגיע, אחי? תגיע,
מחר בבחירות הקרובות. אני לא נכנס, אני פחות נכנס לדברים האלה, פחות פוליטיקה, גם ביוטיוב, גם בשידורים במיוחד, אין צורך. אם אני אגיד ככה, אנשים ירצו ככה, אם אני אגיד ככה, אנשים ירצו ככה. טוב, בכל מקרה, תודה רבה לך על התרומה של ה-10 דולר, מעריך את זה מאוד, יא גיבור, שיהיה לך יום מקסים. למה אתה מרחף? מה אתה? אני לא מרחף, אחי. אני? יש פה רובוט. איפה אני מרחף? אני לא יודע, אני רואה אותי רגיל, אחי. חבר'ה, לבבות לניתאי רז. בצ'אט. אחי, אני 0 HP. עשו לו. נו מה זה, כולם... אחי, די עם הרובוט הזה! נו מה? מת. פאק, אני 0 HP. תביאו לי לוט, הלו, חזרזירים! תראה כמה לוט יש פה. כן, אבל כבר אכלתם את הכל, אז איך אני בדיוק אקח לוט? אני שבע! אחי, תסתכל, אני 0 HP, אין לי בניות! תגיד מה, אתם משוגעים? אני 3 מקסים, כך. אני רק מיניס. נודר, אני שבע. בוא אליי. מיני אחד. הוא אמר לך שיש שם אנשים, אתה מתעלם. אני הולך לשם. מה אתה יודע? אני בתכלס ביגס, לא יודע. הורגים אותו. מה מצחיק אותך? כי אתה קרוע, אחי, אמרו לך שיש שם אנשים, למה שתלך לשם סתם? הורגים אותו, בנוס ברח. יאללה בוא. כמה יש פה אסף? אחד על העץ. ואחד על העץ. הוא ברח עם לנשפד, לא? לא, הוא על העץ, מת. אוקיי. יש פה ביג. איזה קאמבק בפרישה. יש פה ביג. מישהו מוכן לחבוט אותו? עזוב, שים אותו על 1%, אחי, לא תשמע אותו. די. מה אתה רוצה? אתה מציק? אבל זה בצחוק. אבל אתה עוד רואה שהוא לא צוחק, אז אתה תצחק. מה, זה מעליב אותך? לא, זה לא מעליב אותו גם. בואו למישלנשפד. זיגי, אל תזוז. זה רק ספיישל עליך. בוא, אני בא. לא, אל תזוז, תשאר שם. נו. תשאר שם. טוב אתה. למישלנשפד. לי? לא יודע, יש פה לנצ'ט, בוא, יש פה לנצ'ט, בוא. בוא נלך לריב. אה, יש רובוט בלוטלג, הוא זז. איזה רובוט? הוא זז? נכון. כאילו, אנשים. שם, אנשים בסאוט, בואו לסאוט. הנה, יש רובוט עליי. בואו לסאוט. איפה אתה? אבל אתה בלוטלג. אין לך רובוט עליך, יש שקרן, אני פה איתך. יש, הוא יורד בי. אני 2, אחי. מה 2? 2, מה אתה רוצה? 3, 2, 1. יאללה, אני... לפעמים לא עומדים באתגרים, אחי. מת. יש לי שוקוויב, נו גם כן. קיבל 150? אחי, אין. אני אוהב אותו, פגעתי בו 120. שתיהם לואו. נוק. וואו. מה זה? לא! שקט. זהו, שים שוקים ללוטליק, וואו. מה זה היה? איך תרים אותי? נתחיל להתחמם. שים לריבוד. טוב, אחי, יש... שיט, אחי. יש עליך רובוט. אין עליי, הוא לא יורה בי. יש עליך אנשים? כן אחי. אני עולה לך עם ריף, אחי. ליאור, מה אתה עושה? כאן יש לריף. ביי. אחי. לא, בדיוק הרובוט התחיל לראות בי, אז אני פשוט בורח, אחי. הם שני רובוטים פה. תעשו את הרובוט, זה מה שחשוב. אני יורד בי, אתה בטח, אני צריך את הידו שלך עליו. אני יורד בו, הוא על העץ, מת. הוא יצא מהרובוט, אין עץ.
זיגי, אני שם פה לייזר. ווייט, ווייט, ווייט עליך. אני מעליו. פגוע 120. זיגי, למטה. אני יודע, אני עליו. דרדס חשוף. אני שונא דרדסים. הוא קיבל פה לייזר של 100. נוק. וואלה, לא הצלחתי לקחת לו את הקיר. אני למעלה עליו. פגוע 71. אחי, יש לי התמרקים. וואו. אין לי לנצ'פד ואין לי שוקוי ויש שם בן אדם. נגד כמה אתה? נגד כמה אתה שם, ליאור? וואו, יותר מדי. אחד פגע ב-110, אחד לא עם ארפג'ים, אני מכיר. אנחנו פה, אנחנו פה. אני פה. נוק. עוד אחד. הוא יזרק בי! אחד. עצובה! עצב, גם זה 1SP. גם הוא 1SP. מה, הוא הביא לי 200, אחי. לא, אני 0HP. הם 2-1, זיגי. מה זיגי, דבר אותם. ליטרלי 1 HP 2 נוק. יש לו שם בנדג'ים. איפה? אם תראה, בגופה למטה. נו, הוא מרים אותו. כן, הרים אותו. אה, ריפ, אחי. לא, אתה יכול להרוג אותם. בנדז'. הם לא טובים בכלל. וואלה, סטינקי, תהרוג אותם, בי אמא שלי. זה, אבל שם קמפייר. אין לי שמץ, אבל איפה הם? זה הקטע. מיני. איפה? אותך. מיני או מיניס? מיני. יש חוץ אופי. איזה חורנים? אה, גול נפש אחי. ריפ. אין אחי, מה, זה בעייתי, זה משחק ראשון שלי גם בסטאפ פה. בנדל. יש להם שם בטח מיליון טילים עכשיו. לא צריך להתקדם. באמת. פעם אתה לא חי, אחי. אחי! מה זה?
אומייגאד. מה זה היה? שקט. עכשיו אין לו בניות אחי. אין לו גם HP. אין לו HP, אין לו בניות וגם לי. כן אחי, זה יותר כמו בניות אחי. אימא, אני לא יודע. סים בנטיז עד ב-75. תעלה למעלה, תעלה למעלה. וואלה אחי, אין לו בניות, אני יודע שאין לו בניות. איזה דמיון. ג'י ג'י חברים יקרים, כל מי שפה מוזמן להירשם לערוץ לפרגן בלייק להפעיל את הפעמון. ג'י ג'י בצ'אט חבר'ה, איזי פיזי של משחק, זה היה קליל מהסרטים, זה היה פצץ, איזי. וואו אחי, הרבה יותר טוב. ג'י ג'י חבר'ה, אני בהלם שהצלחתי. וואי מלא.